75.fm קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, הישר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! אהלן חברים, צהריים טובים, מה קורה בן? אהלן אהלן. שערה פוליטית. שנייה לפני שנכנסנו, אה? כולם על גלגלים. מה אתה אומר? ליברמן מתפטר, התפטר. שמע, ליברמן התפטר, נמאס לו מההתנהלות כנראה של ביבי ומה שקורה מול החמאס ומול הטרור. לא אהבנו את זה גם, את ההפסקת אש הזאת. כן, אולי הטיימינג של ליברמן קצת, אתה יודע, אולי בעייתי, רגיש כלפי חוץ, איך שהחמאס רואים את זה, אבל שמע, יצא גבר, נמאס לו מאיך שביבי מתנהל. קורא לבחירות מוקדמות יותר. תראה, כשאני מסתכל, אני אומר מה שאני, אני בוחר ביבי, תמיד בחרתי, אבל אני חייב להגיד לך משהו ש... מי יכול להיות? מישהו אחר? מי? לא הכזבה אותך ההחלטה שהוא קיבל אתמול עם הפסקת האש? מאוד הכזבה אותי, ההתנהלות, אני לא אוהב אותה, אני לא חושב שהיא נכונה, אבל אתה יודע, קטונתי מלהעביר ביקורת, אבל לא אהבתי אותה בכלל, אבל אני חייב להגיד לך, התאכזבתי בגדול, אבל בוא תסתכל הלאה, מי יכול להיות ראש ממשלת ישראל? אתה מסתכל לשמאל, מי? תגיד לי מי, לא. אני לא מזלזל, אבל מי? בנט, אני לא, הוא מהצד הזה, קשה לי, אבל יש לי מישהי. אני? מי? הילד שקד. הילד שקד? כן. האמת שאני... כן. אני מעריך מאוד את הילד כן. שקד, שרת המשפטים. תודה, אם נגיע זאת... לאיזה יום שנצטרך לחוץ על הכפתור האדום, אני אומר לך, ביבי לא לוחץ. אולי בנט. בנט לא לוחץ. בנט לא לוחץ? ליברמן לא לוחץ, הילד שקד לוחצת. בנט לא לוחץ? לא לוחץ, בנט. באמת? לא לוחץ. שמע, לפעמים לפי ההתבטאויות שלו, לא יודע לא אם קונה, הוא לא לוחץ. אני לא קונה, לא קונה. כן? מה ניתה אם הוא לא לוחץ? לא יודע, אני חושב שהילד שקד, טיל. אז בחירות מוקדמות, אתה בעד או נגד? צריך לחשוב על זה, אני יודע לך, בהמשך התוכנית. יאללה, אין בעיה, קח את הזמן. טוב, אנחנו חייבים לעבור לכדורגל, בוא נפתח כדורגל. יאללה, בוא נפתח, כמובן, כמובן, שרון, כמובן. גם היום נהיה עם כל האוהדים שלנו, עדי מכבי, הפועל, כל שאר הקבוצות, ובמיוחד, במיוחד, נבחרת ישראל שמשחקת מחר ובשלישי. אז אנחנו מזמינים להעלות אתכם לשידור, כל מי שמעוניין להעלות, לדבר עם יניב, מוזמן לשלוח הודעת וואטסאפ למספר 0526-250-250, אני חוזר, 0526-250-250, בהמשך נהיה גם איתכם כמובן. יאללה, בואו נתחיל, הנבחרת שלנו התכנסה השבוע, נקרא את המשחק הגורלי ביום שלישי בסקוטלנד, הרבה שנים לא היה לנו משחק כל כך חשוב וגורלי. איזה כיף. כן, תענו, צהריים טובים לנדב צנציפר, ידעות אחרונות בוויינט. אהלן, צהריים טובים חברים. שמע נדב, לפני הכדורגל, מה אתה אומר על ליברמן? וואלה, בלגויה מילבסקי היה יותר דרמטי שעזב את אשדוד. יפה. ככה אתה רואה את זה? כזה, אתה יודע, על הדרך? שמע, אני אגיד לך משהו, כולם, הם הפכו מבחינתי לכולם ללא אמינים, והכל אינטרס, אתה כבר לא יודע מה באמת קורה, ואני אומר לך, שאם לא ליברמן, אז בנט היה מתפטר, גם הוא חשב להתפטר, אבל אז ליברמן לקח לו את הכל. הכל חרת, וכמו שאמרת, בסופו של דבר, יהיה רק ראש הממשלה אחד, וזה המכהן. אתה יכול לאהוב ולא לאהוב, ולבקר ולא לבקר, וגם יש הרבה ביקורת, אבל בסופו של דבר הוא יהיה. גם אלה שהביאו צמיגים אתמול בצומת שדרות, מצביעים לו. מה אני מפתח לך? נכון. נכון, בסופו של דבר זה ככה. נדב, בוא נעבור קצת לכדורגל. הנבחרת שלנו התכנסה השבוע. נכון שמחר יש משחק ידידות מול גואטמלה, אבל לדעתי הראש בסקוטלנד בשלישי. כן, המשחק הזה הוא, שתבינו, זה משחק, אתה יודע, לפעמים יש מאמנים שאומרים, בוא נעשה משחק הכנה ונתכונן וכאלה. במקרה הזה זה משחק שתקוע לנבחרת, זה לא משהו שהם רצו, אבל היום על פי אתה חייב לעשות אותו? כן, אתה חייב לעשות אותו. אחרת אתה סופק כנס, אולי אפילו הרחקה וכאלה. אז כל אחד מהנבחרות, למשל, אלבניה שיחקה נגד ירדן. אוקיי. וסקוטלנד שיחקה נגד פורטוגל. זאת אומרת, זה משחקי הכנה שאתה היית חייב לעשות בחלון הזה, כדי שכל הנבחרות יסתכלו את אותם משחקים, שלא מישהי... ברור. פחות משחקים, תהיה יותר טריה. תבין שגם ההתאחדות שילמה 150 אלף יורו לטובת המשחק הזה. אירוח, הגעה, כל הדברים האלה, ובתחת זה לא זה נבחרת שבאמת יכולה לעבוד הכנה לקראת סקוטלנד, ולכן אני חושב שמחר גם יש שישה חילופים, ואולי יבקשו אפילו שיהיה יותר. זאת אומרת, הרצוג לא מגיע מחר במטרה לתרגל את ההרכב שלו, לרוץ עם ההרכב החזק ביותר, אנחנו לא נראה את זה, אין לזה אינדיקציה לשלישי. אין
אין לזה אינדיקציה. יכול להיות שהוא יתרגל חלק מהרכב, יכול להיות שהוא, אתה יודע, יעשה קצת פחות דקות, יותר דקות, אבל זה לא באמת משחק הכנה, שאתה יודע, שאתה בא ומנסה לתרגל דברים, 100%, 90 דקות, יהיו כאלה שישחקו פחות, תומר חמד, אגב, יש לו דלקת במפסעה, הוא לא ישחק, אני לא יודע אם הוא יגיע בכלל עד הסקוטלנד, ברמות האלה, כאילו. אני רוצה ללכת איתך טיפה יותר רחוק לסקוטלנד, אתה מכיר את הדיבורים, אתה שומע את מה שקורה בנבחרת? מה, יש לחץ? יש התרגשות? איך מנקונים למשחק הזה? כי הרבה שנים לא עלינו דבר כזה בכדורגל הישראלי. נכון, אני יכול להגיד לך שאני, ככתב שמסקר גם את הפועל תל אביב, הייתי פעמיים בגלאזגו עם הפועל תל אביב, כולל בפעם האחרונה שניצחו את גלאזגו רנג'ר 2-1, ובאו עם אופוריה לגלאזגו, ואז אתה מקבל, יניס, שחקת בגלאזגו? כן. שחקת רק בגלאזגו? כן. אז ואז אתה מקבל פתאום את הספירה של הקהל שם, אני אומר לך שהייתי בכל העולם זה מטורף, זה מטורף. אין כמו הסקוטים, כאילו שתבינו דבר אחד, שהסקוטים יש להם נבחרת, שתי נבחרות ייצוגיות, אחת זה הכדורגל ושני זה הרוגבי, כל היתר הם מסופחים לבריטניה, אז רק שם בעצם אפשר להשמע את ההמנון הלא רשמי של הסקוטים, רק שם הם בטירוף פטריוטי. אני הנבחרת, תשמע, הם באים בסדר, אני חושב שהאוסטרים, רוטנשטיינר והרצוג שעברו משהו בכדורגל, בטח האירופי, הם, אתה יודע, הם כאילו נותנים להם מאוד ביטחון, הם משרים להם אווירה של סבבה. אין אבל איזו אופוריה מסוימת בעקבות, אתה יודע, השבוע המוצלח שהיה פה עם הניצחונות הכל כך יפים והמיוחדים. באים דרוכים, כי למשחק הזה, כמו שאמרת, שאתה מגיע למקום כזה, אתה חייב להגיע דרוך. כן, חד משמעית. אני חושב שקודם כל, לסקוטלנד יש משחק נגד אלבניה, אל תשכחו ביום שבת. ואם היא מפסידה, זה יכול עוד להקל עלינו, כי אפשר יהיה אולי להפסיד 1-0 ולעלות בסופו של דבר. אבל אני חושב שהנבחרת מגיעה, שים לב גם יניב, שהנבחרת הוא החליט שיש סגל מאוד ברור, זאת אומרת, כמעט צבא אתה לא רואה שמות חדשים שנכנסים. למשל, היה פה אפשרות אחרי שגולסה נפצע, להכניס או את דור מיכה או את אצילי. אצילי בקושי טוב יותר, לא, הוא שם את מיכה, כי מיכה מכיר את הנורמות, מכיר את האימונים, כבר חלק מהנבחרת בכל המשחקים האחרונים, ולכן יש לו סגל מאוד מאוד ברור. יש לו עכשיו בעיה אחת, שזה הבלם שלישי, מי יהיה, כי איתן טיבי יש גבול למה שאפשר לזמן כשבן אדם לא בסגל של מכבי תל אביב. נכון. אז זה יהיה אולו הייתה או שיר צדק. ומי צריך להגמור לזבור, אני מכיר את העמדה שלך כי דיברנו לגבי ערן זהבי, אני גם חושב שזה מה שיקרה שערן זהבי יפתח. אני חייב להיכנס לך לסוגיה הזאת של ערן זהבי, אתה יודע, אי אפשר לברוח מזה, בכל פעם שהוא מגיע הוא כוכב ענק, אתה יודע, אתה יודע דעתי עליו, אנחנו דיברנו על זה, איך הוא מתקבל בנבחרת? איראן הוא מגנט חברתי, זאת אומרת, איראן מאוד, מאוד, תראה, אני נתתי פעם את הדוגמה של יוסי בניון, בקמפיין הראשון של אלי גוטמן, כשהוא אלי גוטמן החליט לספסל אותו, אז אני זוכר שפרסמתי את ההרכב בוויינט בבוקר, ויוסי בניון ראה שהוא לא בהרכב, אז כל השחקנים, אז זה היה איזה עליית רגל לחדר של יוסי בניון, לנחם אותו, ולהגיד למה הוא פרק, זאת אומרת, הנבחרת הייתה מאוד מרוכזת, ויוסי בניון פחות בנבחרת. אני חושב שפה קודם כל הנבחרת התנסתה איך זה לפרק בלי ערן זהבי, ולכן הם כבר רגילים לזה. מצד שני הוא עדיין, הוא כוכב, יניף, כמו שאתה אומר, זה לא... אי אפשר לבוא ולקחת... אני יכול להיות, אני חייב אותך כנה ועם המאזינים, אני פחות אהבתי כשערן זהבי לא היה, שכולם קפצו, לא צריך להזמין אותו יותר, כשהוא לא נמצא זה בהרבה יותר טוב, אני לא אהבתי את הדיבורים האלה, אני לא קניתי את זה, אני לא אהבתי את זה, אני חושב שהוא חיוני וחייב להיות בנבחרת, זו דעתי. גם עכשיו יש הרבה שאומרים שהוא לא צריך לפתוח בהרכב. כל אחד ודעתו. אומרים, הרכב מנצח לא מחליפי. אני חושב שהרצוג מחזיק ממנו מאוד, נדב. אני יכול לראות כזה דבר שכמו שאתה אומר, אני איך שנגמר המשחק באלבניה, נגד אלבניה, סליחה, בטרנר, כל הכתבים באו ואמרו לי, מה אתה אומר? צריך זהבי, לא צריך זהבי? ואני אומר לך, אחרי 4 דקות קיבלנו תשובה מאנדי הרצוג, ערן זהבי, אם הוא קשור בנבחרת חד משמעית. כי הוא חכם, הוא חכם, הוא מבין עניין. פה אין אינטרס, הוא רוצה להצליח. אתה יודע, אנחנו עמוסים באינטרסים וכל מיני כאלה שמבלבלים את המוח סתם, מאינטרס. מקנאה, מהכסף שלו ומהדברים האלה שאני לא יכול לסבול את זה. ככה זה עובד, נדב. נכון, נסכים איתך, נסכים איתך לחלוטין. ולכן אני חושב, תראה, קודם כל, תומר חמד, צריך גם להסתכל על האחרים. תומר חמד לא מפרק ב-QPR כבר 3 שבועות, הוא פצוע. זאת אומרת, אתה יודע, זה לא שעכשיו הוא מגיע באיזה מצב שאידיאלי, אחרי שהוא קבע שערים והוא משחק. ערן זהבי, סך הכל בארבעת המשחקים האחרונים בסין, הוא קבע 3 שערים. זאת אומרת, זה לא שהוא מגיע עכשיו מהמלדיבים, והוא לא בכושר בכלל. נכון, נכון. וערן זהבי, כמו שאתה אומר, אני גם, אתה יודע מה, גם באלבניה, בחצי מחצית שהוא שיחק, בחצי משחק שהוא שיחק, סליחה, הוא נראה טוב. עזוב שהחתימו לשער ריק, מי כמוך יודע שזה יכול לקרות. הוא היה נראה טוב מאוד. הוא נראה טוב מאוד. אתה יודע, אני רוצה, פרסמת אתמול שהוא ישן בחדר לבד, עשו מזה סתם בלגן. שמע, אני מבחינתי, זה חלק מהעניין, זה לא,
לא מחפש בלם. גם אני במכבי חיפה, ב-99% מהמקרים, היה לי חדר לבד. כשלאחרים היה... כן, אם אין לך מספר זוגי של חדרים שזה יוצא בדיוק, אז מישהו צריך להיות לבד. זה לא מפלצנות או מיהירות או משחצנות. אגב, נדב, אני גם הבנתי שגם אם אני לא טועה, שירן יני ועוד שחקן אחד, אני לא זוכר את השם, גם ישנים לבד. דני עמוס. שירן יני, מוטב שאני לא אגיד למה. לא, לא, כן, הבנתי מצינת הפרט. אוקיי, ואז בעצם שירן יני מראש היה אמור לישון לבד. אני יכול לראות כזה, זה לא שירן זה אבי אמר, אני כוכב גדול ואני לא רוצה שישנו איתי. אבל אתה יודע שככה אנשים מפרשים את זה, לצערי הרב. אני כתבתי אגב את הסיפור הזיז. זאת אומרת, הנבחרת באה ואמרה, לאור הטיסות הארוכות של ערן זהבי מסין, אנחנו רואים איזה צורך שבמלון בישראל, בהרצליה, הוא ישן לבד. אני לא רואה פה בעיה. גם אני. אני לא רואה פה בעיה, נדע. סיבה הגיונית. לא ציירתי את זה כבעיה. בסדר גמור, אני חייב, לפני שאנחנו מסיים מילה על אלי גוטמן, אנחנו בכל זאת פה בחיפה, מה אתה אומר על זה שהוא הגיע אלינו למכבי? דיברנו על זה, ודיברנו על זה ביום הבחירות שעברו, ואמרנו ש... לא, אבל עכשיו זה כבר רשמי, הוא פה. תשמע, אני אומר לך משהו, אני חושב ש... אתה יודע, עשיתי רעיון עם אלי תביב היום, אני לא יודע אם ראיתם או לא. כן, ראיתי. והוא אחד שככה פותח את הכל ועונות הכל, כולל ביקורת על ינקלה ואפילו על איביץ' וכאלה, והוא אומר שזה הייתה הבחירה הכי נכונה של מכבי חיפה. אני גם חושב שזו בחירה נכונה. הוא עבד עם אלי לא מעט זמן. הוא עשה עם אלי דברים ענקים בהפועל תל אביב. נכון. ואני יכול לך שאלי תביב אחד שאין לו בעיה לבקר ולהגיד דברים. ואני חושב שקודם כל מבחינת ינקה לשחר, ואני אומר לך את זה מידיעה, הוא היה המועמד היחידי. זאת אומרת, כל השאר הדברים זה סתם ספקולציות של מקורבים למיניהם בעיתונות שרצו שהוא יהיה, הוא לא יהיה, נדבר על רוני לוי. וזה משהו חדש. עד עכשיו כל מה שנעשה במכבי חיפה, ניסו הכל, לא הצליחו. אלי גוטמן זה משהו חדש, אני כבר רואה שינויים, אני כבר רואה דברים מאחורי הקלעים, ואני מקווה מאוד שיאנקל'ה שחר יפתח את הפצע הזה של ההולנדים בקרוב, ותבין מה קרה באמת, כי זה ממש לא משהו מקצועי. נדב צנציפר, תגיד, אתה טס למשחק? אני טס, כן, ביום ראשון, רוצה את יהודי בקשר באהבה. בכיף, תודה רבה. תודה נדב. ניסה נעימה, תודה נדב, תודה, תודה. איך לפני כל משחק של הנבחרת, סיפור זה אבי אחר. פעם זה זה, פעם זה זה, פעם זה זה. ההתעסקות הזאת כל כך מעצבנת אותי, אתה מבין? יש אנשים, אני אומר לך, וגם כתבים, וגם אנשי תקשורת, שאוהבים מאינטרס לבלבל את המוח ולהיכנס למקומות שאני לא יכול לסבול. תסכים איתי שורה תחתונה, הוא כוכב כדורגל. הוא חייב להיות בנבחרת. אחד השחקנים הגדולים שיצאו וגדלו בכדורגל הישראלי. לא, כי אני שומע, הם מזלזלים בליגה הסינית. הוא נתן 20 גולים בליגה הסינית. יש שחקנים בליגה הישראלית שלא עושים 20 גולים, אז מה אתה רוצה? נכון, מסכים איתך. וכל משפט שני שמי שמדבר איתך עליו אומר לך, הוא מרוויח הרבה כסף. יאללה, תעסקו בעניינים שלכם. יש לו סוכן טוב, והוא פוגע. הלוואי שהוא ירוויח פי 4. נכון. טוב. ליאב נחמן, ישראל היום, אלן. אלן, מה קורה? בסדר גמור. רון, עמיקה מעריב, אלן. אהלן לכם. אהלן, אהלן. חברים, אנחנו מתעסקים בנבחרת, דיברנו מקודם, באייטם הקודם, על הנבחרת, על ההתארגנות, על כל מה שמסביב, אבל לפני שאני רוצה לדבר בגדול על הנבחרת, רון, אני קראתי היום כתבה שלך עם, על ערן זהבי. בכל פעם שערן זהבי מגיע והנבחרת מתכנסת, הרבה דברים קורים סביבו. איך אתה רואה את ההגעה של ערן זהבי עכשיו לנבחרת, אחרי צמד המשחקים והניצחונות? זה לא איך אני רואה את ההגעה שלו, זה אני רואה איך ההתייחסות של מאמני, של הצוות המקצועי של הנבחרת, אני לא רוצה להגיד מאמנים. גם כי... חשובה לי דעתך, איך אתה רואה את זה? דעתי? כן. השחקן הישראלי הטוב ביותר שקיים בכדורגל. מסכים איתך. נורא פשוט. מסכים איתך. הוא מגיע למשחקים, אחרי שהוא חזר מפציעה, אחרי שקבע שערים, השאיר את הקבוצה שלו בליגן. נכון, אנחנו עכשיו נמשיך להתווכח איזה ליגה יותר טובה, אבל כשהוא היה בליגה הישראלית, אני מעניק לך, לא יודע, הליגה השישית הטובה בעולם, גם שם הוא כבש, זה בסדר. הגדרת את זה יפה, בעדינות, וואלה יפה, אהבתי. כן, אבל צריך לזכור, זה לוקסוס להשאיר בחוץ, שחקן בריא, שמפקיע מעל 20 שערים בעונה, כבר 5 עונות ברצינות. מסכים איתך לחלוטין, גם אני רואה את הדברים בצורה הזו, פשוט אני קצת נחמני, אני רוצה לעבור אליך באיזשהו מקום, בכל פעם שזהבי מגיע, איזה סביבו משהו, מתעסקים באיזה שהוא ישן בחדר לבד, מתעסקים באיזה שניצחו בלעדיו, אני... רגע, כן. יניב, כן. הוא היחיד שישן בחדר לבד? לא, לא. גם אני שהייתי במכבי חיפה הייתי ישן בחדר לבד. שרן יני, דני אבו... אני מסכים איתך, אני באותה סירה, אני אומר לך, אני... מי שיש לו בעיות שינה, ישן לבד.
אני לא היו לי בעיות שינה במכבי חיפה, אגב לא הייתי ישן בכלל, אבל הייתי בחדר לבד, ואני יכול להגיד לך שאני את ההתעסקות הזאת בזהבי לא אוהב, כי אני חושב שהוא צריך להיות בנבחרת והוא צריך להיות בהרכב, ואני מאוד מחזיק ממנו, ואני לא אהבתי בכלל את הביקורות אחרי המשחקים שכולם קפצו ואמרו לא צריך להיות מנצחים בלעדיו, זה לוקסוס גדול להשאיר לך כמו ערן זהבי בחוץ, ואני לא אוהב את זה. נחמני, מה דעתך? אני אגיד לך שמי שמביא את כל ההתעסקות הזאת הוא זהבי עצמו. למה? כי הוא זה שיוצר את כל הבאס סביבו. איך? כי בהתכנסות הקודמת, כשכל הנבחרת מתכוננת לשני משחקים כל כך חשובים מול אלבניה וסקוטלנד, הוא דואג להעלות תמונות לרשתות החברתיות מהמלדיבים, למרות שהוא פצוע, ובשלושה ימים או ארבעה ימים לפני כן, הוא מופיע בזימונים של הנבחרת לקראת צמד המשחקים מול אלבניה וסקוטלנד, למרות שהוא פצוע. לא, לא הבנתי, לא הבנתי. הוא העלה תמונה מהמלדיבים, מתי? למה זה גרם להצסה? מתי? אז אני אומר, הוא זומן לנבחרת לקראת המשחקים מול אלבניה וסקוטלנד לפני חודש. הוא היה פצוע, אליאב, הוא היה פצוע. היה, אבל זומן. נחמני, החיים האישיים של שחקן או של כל מישהו שעושה בכדורגל... אתה לא יורד לסוף דעת. לא, תסביר לי, תסביר לי. תלך שיעשה מה שהוא רוצה. נו, אז איפה הבעיה? אמרת שיש פה בעיה שהוא מושך אש. ברגע שהוא זומן, ואז משוחרר, ואז עולות התמונות, ברגע שהוא שוחרר מהנבחרת, מה ציפו? שהוא יישב בבית ויקרא ספר ולא יחיה? אני לא מבין, אני לא מסכים. הוא בחזקת גונג'ו. נחמני, אני חולק עליך בעניין הזה. בכל מה שקשור לנבחרת, יש גם עניין של נראות והתנהלות. נבחרת זה מקום ייצוגי. כן, אבל ברגע שהוא שוחרר מהנבחרת, רק שנייה, ליאב, ברגע שהוא שוחרר מהנבחרת, ואמרו לו, אתה משוחרר, עקב פציעה, מה הבעיה? ומיד 24 שעות אחרי הפציעה הוא כבר היה במלדיבים? שמע, אני חושב... למה הוא היה במלדיבים? מה אתה אומר, רון? למה הוא היה במלדיבים? אתה יודע, הוא היה בחופשה. לא, הייתה חופשה בקבוצה, וכדי לטפל בעצמו, הוא נסע למלדיבים. אתה יודע, במלדיבים עושים מסאז'ים גם. אוקיי. לא יודע, נחמני, אני אגיד את האמת, אני מרגיש בגדול, בהרבה דברים שקשורים, תשמע, ואני לא סנגור של ערן זהבי, אני החלפתי איתו אולי שני משפטים, אין בינינו היכרות אישית בכלל. אני רק יכול להגיד לך שאני מרגיש שבכל מה שקשור לערן זהבי, תמיד זה קיצוני יותר. אולי אתה יודע שסוג של אנדיגוניזם וקנאה וצרות עין על הכוכב שהוא נפח להיות, על הכסף הגדול שהוא מרוויח, ואני חושב שברגע שהוא משוחרר מהנבחרת, וואלה, הוא אדון לעצמו, ואם בא לו להיות במלדיבים עם אשתו והילדים, מבורך. אני לא רואה בזה משהו פסול. בוא נשווה את זה לכוכבים קודמים שהיו לנבחרת. אני אזכיר, אנשים ששיחקת איתם, יוסי בן עיון, בשנים האחרונות שלו בנבחרת, פצוע, לא פצוע, לפני, וזה, ההתעסקות הייתה, גם ההתעסקות בסביבו, כי הוא הכוכב הכי גדול של הנבחרת, כן? אז הייתה שאלה, צריך להזמין אותו, לא צריך להזמין אותו. אבל ביוסי בן עיון? אתה זוכר את ההתעסקות ביוסי בן עיון? יוסי בן עיון, כל ההתעסקות סביבו הייתה שהוא תמיד מגיע פצוע, ועושה הכל בשביל להיות בנבחרת, ולא מוכן לוותר על דקה אחת להיות בנבחרת, אפילו בקמפיין הקודם שלי. למה מזמינים אותו לנבחרת כשהוא פצוע? אתה זוכר? והייתה התעסקות, הרי... אבל הוא עשה הכל כדי לשחק. שחקנים אחרים, אני לא מדבר... נחמני, אני רוצה רגע לרד לסוף דעתך, תסביר לי, אתה כאילו בעניין שאתה חושב שזהבי לא טוב לנבחרת? אני אסביר לך, דעתי בצורה מאוד ברורה. יש שחקנים, וביבר סנטחו גם אמר את זה במסיבת העיתונאים הקודמת, בהתכנסות הקודמת לפני חודש, שלא מחויבים, ולדעתו גם צריכים לשבת בבית. אני חושב... למי הוא התכוון לזהבי? למי הוא התכוון? הוא אמר את זה באמירה כללית. לא, אנחנו מדברים על זהבי עכשיו, למי הוא התכוון אבל? הוא לא התכוון אליי, אני כבר פרשתי לפני 20 שנה, למי הוא התכוון? נחמני, בוא, אתה מדבר איתי בצורה ישירה, דבר. הוא לא נקב בשמות, הוא לא נקב בשמות. אתה חושב שזהבי לא צריך להיות? שנייה. אני, מה דעתי? ערן זהבי משחק? לא, באמת, אני שואל שאלה. אני, מה דעתי? רק שנייה, כן. דעתי שערן זהבי לא היה צריך... רגע, חברים, בוא נעשה סדר. רון, בוא נעשה שנייה סדר. מה אתה אומר לי, אב? אני דעתי שזהבי לא היה צריך להיות בנבחרת מסוגיית הקפטן. אוקיי, דעתך? כבר זה היה צריך להיות. רון, מה אתה אומר? מעטה ולתמיד. אני אומר שמה שהיה עם הסיפור של הקפטן הוא טעות נוראית של ערן זהבי, אבל אנשים, אתה יודע, הוא לא עשה עבירה פלילית, כן? רגע, אני אמשיך את המשפט שלך, רון, אבל לשחקנים טובים אפשר לסלוח. ואם הוא היה סתם עוד שחקן, אז הכל בסדר. זה, אז תלכו על דברים, תקשיב, תלכו על דברים הרבה יותר גרועים, אתה יודע מה, תלכו על דברים לא פחות גרועים מאשר סרט קפטן. אני מזכיר לך שהיו פה שלושה שחקנים, שלא הלו למשחק בין ארצי, כי לא סידרו להם ביטוח.
אוחנה, רוזנטל, מי עוד? שלום תקווה, מי זה היה? כן, והיו שם שחקנים נחמדים, אהובים, ופחות אוהבו. תראה, אני חושב על העניין של סרט הקפטן, זה אבי תאווה בגדול, אבל לא צריך לתלות אותו בכיכר העיר. בן אדם התנצל, נגמר. הוא התנצל כמה וכמה פעמים. מתי הוא התנצל? הוא התנצל עכשיו. הוא התנצל בעצם, כל הוא התנצל נחמני, אני מבין שאתה אנטי, אתה לא מוכן. אני לא אנטי, אני אומר את האמת, פשוט עם זהבי יש הרבה שיש להם, שלפני שמדברים על השעים כפפות. אני אומר את האמת. קודם כל, אף אחד לא שם כפפות, אל תבלבל סתם את המוח, אין פה עניין של כפפות. אין פה עניין של כפפות, כל אחד ודעתו. כמו שאנו מכבדים את הדעה שלך, תכבד את הדעה שלנו. זה לא עניין של כפפות. אני אומר את האמת. זה לא שזו האמת שלך, זה לא אומר שהיא נכונה מבחינתי. בשנים האחרונות, כמעט בכל התכנסות, יש עניין עם זהבי. ולרוב זה לא דברים שקשורים בכדורגל. פעם זה נאום האחברים, פעם זה... זה אגב, כל מה שאני מדבר איתך זה עניין של 3-4 שנים האחרונות. זאת אומרת, הוא מפריע לנבחר לדעתך. הוא מושך אש. בהתכנסות הקודמת הוא לא היה. שקט מוחלט בנבחרת, אווירה נהדר, ושני ניצחונות, אז קוטלן ואלבניה. אז אפשר להסתדר גם בלי ערן זהבי. זה עובדה. והייתי אתמול באימון של הנבחרת, אני לא ראיתי שהיה רעש. זה, תודה, הכל בסדר. אחרי שני ניצחונות הכל טוב. בוא נחכה ונראה מה יהיה אחר כך. אחמני, אני פחות מקבל את הדברים שאתה אומר, אבל אני מכבד אותם. אני קצת פחות אומר שאתה אוהב כפפות. אתה יודע, אני יכול לקחת אותך למקומות אחרים שלא שמת כפפות, שמת על עצמך מעיל, אבל זה בסדר. כל אחד בהתנהלות שלו. אפילו לא מעיל, שמת חרמונית. אבל תודה, זה בסדר. אבל נחמני, בגדול, אני לא מסכים עם מה שאתה אומר. בנבחרת זה קצת אחרת מאשר קבוצות, אתה יודע. לא, לא, בן אדם צריך להיות בן אדם בכל מצב. גם נבחרת, גם קבוצות, אתה אומר, תגיד, ביצים צריך שיהיה ביצים תמיד, לא כפפות ולא מעילים, צריך לדבר חופשי. בגדול, אני יכול להגיד לך שאני מכבד את דעתך, זה בסדר גמור. אני לא רואה את זה באותה עין. אני חושב שרן זהבי חיוני לנבחרת, וצריך להיות בנבחרת ישראל, והוא כוכב כדורגל, באחד השחקנים הכי גדולים שצמחו לנו בכדורגל הישראלי. זה לא קשור. זוהי דעתי. שחקן גדול, זה לא קשור לשאר הדברים שדיברנו. זוהי דעתך, ואני מתקבל אותה לחלוטין. רון, אני רוצה... אגב, יש הבדל גדול, יש הבדל גדול בין דעה של אנשי מקצוע, כדורגלני עבר וכאלה, לבין דעה של עיתונאים ואנשים מהרחוב, לגבי זהבי. יש פשוט מרחק אדיר, כן? אצל אנשי מקצוע הוא מאוד מוערך, אצל הרחוב ואצל התקשורת הרבה פחות. בסדר גמור. רון, אני רוצה להיכנס לך רגע למשחק עצמו. אתה יודע, אתה כל כך הרבה שנים חלק מהכדורגל הישראלי הזה שלנו. אנחנו מגיעים סוף סוף למשחק שהוא חשוב, שהוא בעל משמעות, שהוא שנים לא היה את המתח הזה ואת הלחץ הזה. זו הרגשה נעימה, אני מרגיש כיף, טוב לי, אני מחכה למשחק. נכון. ואגב, ברוב המקרים, נשמע מצחיק, אנחנו מצליחים לעשות את זה. מה אתה אומר? זאת אומרת, אנחנו מגיעים בשלישי למשחק סופר קשה לרגע האמת, ואנחנו עושים את זה? אנחנו צריכים טקו. אנחנו צריכים טקו. ישראל נסע לאוסטרליה כשהיא ידעה שהיא צריכה טקו. אבל אני מפחד שרק על טקו. זה תמיד הקטע הזה, שרק על טקו מפחיד אותי. זה מה שרוטנשטיינר אמר אתמול. רוטנשטיינר אמר אתמול, וזה היה מאוד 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 הרשים אותי. אני לא מכיר את רוטנשטיינר, אתמול שמעתי אותו פעם ראשונה. זה שיחת חולין. הוא אמר, כשאוסטריה עלתה ליורו 2016, הייתה צריכה לעשות טקו ברוסיה, היא הלכה לנצח וניצחה. זאת אומרת שמה שחשוב זה שאתה עולה לשלב הבא, כשאתה מוכיח שמגיע לך לעלות לשלב הבא. זאת אומרת, בא ומנצח את המשחק. נחמני, מה דעתך? רמז באופן ברור מה המטרה של הנבחרת במשחק הזה. נחמני, מה אתה אומר? שלישי, תחושה שלך? משחק סופר חשוב. יש לי הרגשה טובה לגבי המשחק הזה, והרגשה טובה כי אתה רואה שהנבחרת באמת משחקת כדורגל. והאמון גם שלנו העיתונאים, וגם של האוהדים של הנבחרת, חזר, ראינו את זה במשחק בבאר שבע עם סטדיון מלא, ואנחנו רואים גם את התכונה סביבה הזה, ואני שומע גם על הרבה אוהדים פתאום שמחפשים כרטיסי טיסה לסקוטלנד, זה משהו שהרבה זמן לא ראיתי. נכון. אתה נוסע, אתה תהיה? אני אהיה שם. גם רון יהיה, לא? רון, אתה תהיה? גם עמיקה יהיה, מה זה חדר לידי. אתם בחדר לבד? אתם בחדר לבד? אנחנו בחדר לבד, כן. נחמני, למה אתה לבד? למה אתה לבד, נחמני? מה קרה? יש אפשרות אחרת בטיסות לחוץ? לא, אני לא יודע, בכל זאת, טוב, אנחנו נבדוק את זה. אם היה אומר לי הבוס שלי, תהיה עם עוד מישהו בחדר, הייתי... נחמני, אתה יודע, אני חייב להגיד לך, אני לא יכול להתאפק, אנחנו מכירים כל כך הרבה שנים, זה אולי הרעיון הראשון שאני כל כך נהנה ממך, אתה יודע למה? דיברת על כפפות, אני יכול לך את העצה שלי, אתה יודע, אני... פי וליבי שווים, תוריד את המעיל, גם שאני מדבר איתך על מכבי חיפה, ואני מדבר איתך על הכל, תוריד, תתפשט, תהיה אתה, כי שזה אתה, אתה גבר, ככה אני רוצה אותך, ליאב נחמני, תודה רבה לך, רון עמיקם, תודה רבה, אתה תודה לנו. חברים. ביי, אחלה. ביי, תודה. תודה. זה אבי, שחקן גדול, אבל דמות שמושכת אש. בסדר, מה לעשות, הכוכבים הכי גדולים, מושכים את האש, וזה מה שצריך לדעת להסתדר עם זה, אבל אני, אתה יודע מה התחושה שלי, למה זה קצת צורם לי ומפריע לי?
יש הרבה קנאה. נכון. יש הרבה אנשים עם צרות עין, שמסתכלים לבן אדם לכיס, שמסתכלים על המשפחה שלו, מדבר איתי על המלדיבים. אני לא אוהב את זה, בן אדם שוחרר מהנבחרת, מה אתה רוצה? שישב בבית, יתפלל, מה? לא. מסכים איתך בקטע הזה, אבל אני גם יכול להבין שהוא אמר שהוא מושך אש. זה קצת למשוך. בסדר, אז הוא מושך אש, נכון, אבל הוא כוכב כדורגל, מה תעשה? בגלל זה הוא מרשה לעצמו למשוך אש, שנייה לפני שנפנה לשרון, קהל אישארינג, אני רק מזכיר, לכל מי שרוצה לעלות לשידור, לדבר עם יניב, אולי איתי, מוזמן לשלוח הודעת וואטסאפ למספר 0526-250-250, אני חוזר, 0526-250. 250, 250. רגע, תגיד, אתה בין המשפטים של נחמני, אתה הבנת, כאילו הוא אמר, בנבחרת זה ככה, ובקבוצה זה ככה. זאת אומרת, תסביר לי, אני הבנתי את זה, אבל אני רוצה שתגיד. שעיתונאים כתבים. בנבחרת אפשר להגיד הכל, ובקבוצה צריך. כן, יש יחסים. מה, אבל אתה, נחמני היה אש. כן, היה אש. דיבר יפה, אהבתי. אגב, גם הנקודה הזאת, הוא התכוון שהיחסים יותר טובים עם הקבוצות. אני פשוט רוצה לשמוע אם אתה גם חלק מהזה. רגע, אנחנו צריכים לעבור לשרון, לא? בטח, איך. איך לא? מיניסו, ענקית הייצוב היפנית, נוחתת באופן הגרנד קניון. טוב, אז זה הזמן לספר לכם על הצלצול שלנו עם מיניסו אופר גרנד קניון, שמחלקים לכם בשעה הזו 300 שקלים לקניות במקום. בשעה הקודמת לא הצליחו לענות על השיחה, אז בשעה הזו בקופה 300 שקלים לקניות במקום. מה אתם צריכים לעשות כדי לזכות? קודם כל לשלוח לנו בהודעה מיניסו גרנד קניון, ולהמתין לשיחת טלפון מפתיע שתגיע בהמשך השעה. אם סימסתם, חכו עם הטלפון צמוד אליכם, ואם נתקשר אל אחד מכם, כאילו אנחנו נתקשר לאחד מכם, אבל אם אתם קלים את הטלפון, אז ברגע שטלפון שלכם מצלצל, אתם ישר עונים עם המשפט, מיניסו, ענקית הייצוב היפנית, נוחתת באופר גרנד קניון. בלי אלו, בלי שלום, בלי לחכות על הקו, ישר עם המשפט הזה. עניתם ככה, קיבלתם 150 שקלים, סליחה לא, לא 150 שקלים, 300 שקלים, לקניות במיניסו, אופר גרנד קניון. מאוד פשוט, אבל אם תגידו אלו או תחכו על הקו, 300 שקלים נשארים בקופה, בשעה הבאה נחלק כבר עוד 150 שקלים בנוסף לזה, 450 שקלים סך הכל. בקיצור, שווה לענות כבר בשעה הזו. 0526-250-250, זה המספר אליו אתם שולחים עכשיו את ההודעה מיניסו גרנד קניון, ומחכים עם הטלפון לשיחה מפתיעה לאחד מכם. ענקית הייצוב היפנית מיניסו נוחתת באופר גרנד קניון עם אלפי מוצרים מעוצבים במחירים נוחים ובמגוון קטגוריות, טיפוח ויופי, אביזרי דיגיטל, ספורט, טיולים ועוד. המוצרים מיוצרים מחומרים איכותיים וטכנולוגיות ידידותיות לסביבה. מיניסו אופר גרנד קניון, הפתיחה החגיגית כבר היום בשעה 5 אחר הצהריים. שימו לב, מתנות ל-100 הקונים הראשונים, שווה להקדים. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בחסות. אם אין לכם תביעות ביטוח בשלוש השנים האחרונות, הצטרפו ל-AIG ותקבלו 700 שקלים הנחה בביטוח המקיף לרכב. מפרמיה של 2,300 שקלים בביטוח המקיף, כפוף לתנאי החברה. השבוע, תוכנית הבוקר של רדיו חיפה ויריד בי בריא באופר גרנד קניון מפנקים אתכם בפרסים שווים במיוחד. האזינו לאיזה בוקר, עלו לשידור, ספרו לנו על תרופות הסבתא שלכם, ובכל שעה תוכלו לזכות במינוי לשלושה חודשים בהולמס פלייס גרנד קניון. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי בשבע בבוקר. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. מחפשים פתרון טבעי לבעיות הגב והצוואר? יש לכם פריצות דיסק בגב ובצוואר? קשה לכם ללכת בגלל בעיות ברכיים? ביום שישי יתארח רמי איסאווי ויספר על הפתרון והשיטה דרכה ניתן להיפטר באופן מושלם מבעיות גב וברכיים. המומחים ברדיו חיפה, שישי 9 בבוקר. בלק פריידיי, כבר עכשיו, במחסני חשמל. בלי טריקים ובלי שטיקים, זוכרים? כאן פימה מראיתי הפירמה בצ'ק פוסט. אני מזמין אתכם להתרשם מהקולקציה החדשה איישר מהתערוכה במילאנו, איטליה. מבחר עצום של מערכות ישיבה מפנקות, נוחות ואיכותיות שחייבים לראות. בנוסף, מבחר סלונים מתצוגה ב-50% הנחה. לא מה ולא ו, 50% נקודה. ראיתי הפירמה, מקלף 26 ומרקוני 13 צ'ק פוסט חיפה. לא מחדשים לפני שבודקים. הפניקס, עד 33% הנחה על ביטוח הרכב. שאלו את סוכן הביטוח או חייגו כוכבית 9870. כוכבית 9870. הפניקס, חברה לביטוח בע"מ. הפניקס. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה.
הווי-פיי בתוך החדרים. אף פעם לא ראיתי עוד כל כך הרבה פסים. אז בואו נעוף יחד, טרילי, נתרל על הטרילי, ונגלוש בחדר לחלום הטוב. רוצים ווי-פיי חזק גם בחדרים? תכירו את בי וביספוט. חייגו עכשיו 1-800-800-199, כפוף לתנאי השירות. בזק, להרגיש בבית. שמעתם שלפרטנר TV יש עכשיו טריפל בשלישית? כן, כן, טריפל בשלישית. גם פרטנר TV, אינטרנט וטלפון ביתי, גם שלושה ממירים וגם התקנה חינם. בקיצור, טריפל ב... טוב, לא באמת צריך לחזור על זה פעם שלישית, נכון? אה, צריך? אז טריפל בשלישית של פרטנר TV, הטריפל החדש והמשתלם ביותר למשפחה. מצטרפים ומקבלים גם פרטנר TV, גם אינטרנט, גם קו טלפון ביתי וגם שלושה ממירים מקליטים תומכי 4K, והכל מ-179 שקלים לחודש למשך שנה. וההתקנה חינם. לפרטים והצטרפות חייגו כוכבית 4988. הפניקס, ביטוח רכב, לא מחדשים לפני שבודקים. כוכבית 9870. בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. תפנימו, תחצינו. עכשיו ברב בריח, מגוון דלתות כניסה ודלתות פנים בהצעה מיוחדת. דלתות בבית, בטוח רב בריח. בלק פריידיי, כבר עכשיו, במחסני חשמל. אני לא אשכח מה הם עשו להם, אני ראיתי בעיניים שלי. הם פשוט עסקו אותם. אוטו סנטר, מרסקים את המחירים בחודש נובמבר. סקודה רפיד, 2015, 148,900 שקלים. ועוד מגוון דגמים נוספים, במחירים מרוסקים. אוטו סנטר. כוכבית 2332, כפוף לתקנון. החורף כאן, זה הזמן למסור את המעילים, הסוודרים והסמיכות לניקוי מקצועי. אנו נבוא לקחת מכם את פרטי החורף ונחזיר אותם לביתכם נקיים ורחניים. Clean Wash, שיבת ציון 1, 8-5266-22. רדיו חיפה. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו, לפני שאנחנו עוברים לאוהדים שלנו, שרון, חודש המבצעים. עכשיו ברדיו חיפה, חודש המבצעים של הצפון. טוב, אז חודש נובמבר ממש כאן בעיצומו, מלא ימי שופינג באינטרנט. יום הרווקים הסיני היה כבר בתחילת שבוע נגמר, יהיה סייבר מנדי, אבל יש עוד זמן, גם בלק פריידיי עוד מלא זמן. אז למה לפספס ולמה לחכות כשאתם פשוט יכולים ליהנות ממבצעים למשך חודש שלם? במיוחד למאזיני רדיו חיפה, הראינו לכם חודש שלם של מבצעים בעסקים הצפוניים. אם אתם רוצים ליהנות במבצעים האלה, כנסו עכשיו לאתר רדיו חיפה, לעמוד חודש המבצעים של הצפון. תוכלו לראות שם את כל ההטבות במבצעים שמחכים לכם רק שם למשך חודש שלם. למשל, שימו לב, גרי קיצ'ן מציעים לכם פינוק מחמם לקראת החורף, כי הוא כבר כאן, על חשבון הבית. כל מי שיגיע לשם, יהיה לפייסבוק או לאינסטגרם תמונה מהקיצ'ן עם תיוג הקיצ'ן והשטג חורף בקיצ'ן, יקבל פינוק מחמם של צ'ייסר או שליש בירה מהחבית על חשבון הבית. וואלה, שווה. רק נגיד, אזהרה, צריכה מופרדת של אלכוהול מסכנת חיים ומזיקה לבריאות. את המבצע הזה ועוד רבים אחרים תוכלו למצוא בחודש המבצעים של הצפון באתר רדיו חיפה. לעוד מבצעים ייכנסו עכשיו לאתר רדיו חיפה או חפשו בגוגל חודש המבצעים של הצפון. וואלה, שנייה, כן. כל יום אני מעלה עם תיוג של גרגית שאני לא קיבלתי בחיים צ'ייסר חינם. מה זאת אומרת? מה ש... מה שאתה אכלת, מה שאתה אכלת ושתית שם בחינם, אני אומר לך, אור, לא יסגור את הבור הזה שנים. עלית לו כבר איזה ב-1,000 שקל. אגב, איזה בסה שנגמר יום הרווקים הסיני. מה זה, לא הספק? בוא נעבור לעודים שלנו, תפסיק לדבר שטויות. אלן מנחם, מה קורה? צהריים טובים, יניב. בסדר, ברוך השם. בסדר. שמע, אני רוצה להתחיל עם משהו. כשראיתי את הכתבה, את הכרזה הזאת ששמו באצטדיון, ינקה לך, לעובדים האלה יש זיכרון קצר. לא ראו מה קרה להפועל תל אביב, ובאחד מקבוצות הפאר של כזו ישראלי, הפועל פתח תקווה, תראה מה קורה בבית ירושלים, תראה מה קורה בקבוצות אחרי שבכלל נמחקו הפועל רמת גן. סכים איתך, אני נגד השלטים האלה, אני לא יכול לסבול. גם אני נגד השלטים, אנשים האלה יש להם זיכרון קצר. נכון. אתה רוצה, תעזיע, אל תבוא למשחק. אבל אתה לבוא בצורה כזאת, תתנהג, זה כבר, אתה יודע. אני לא אוהב את זה, אני מסכים איתך. גם אני לא אוהב את זה, וזה פתחתי עם זה. עכשיו, לגבי הפתח שהם הפועל חדרה. כן. ומאוד, מאוד נהניתי לראות אותם, נהניתי יותר מזה שראיתי כאן מציין קבוצת הנוער שמשחקים בהרכב. ששתי ישראלים בהרכב משחקים, נלחמו יותר, רצו יותר. ראינו שינוי, גם בשיטה, גם בסגנון, חצי ראשון אחר, חצי ראשון אחר. איזי, איזי, הכל יהיה בסדר, לאט לאט.
עכשיו לכל שאומרים, זה בדרך, והוא בדרך, אני כבר אומר לך, זה שחקן העבר שהיה במכבי חיפה, והבן שלו, לעולם לא יגיעו למכבי חיפה, תזכור מה מנחם אומר. אני לא יודע על מה אתה מדבר. דבר איתי בשמות. דבר. זה מבאר שבע, חנן ממן, לא אוקיי, למכבי אוקיי. חיפה. למה לא יהיה לעולם? לא, תבדוק. אתה שיחקת באגודה, תבדוק. אוקיי. אני לא מכיר נתון כזה את מה שאתה אומר, קודם כל אני לא יודע אם רוצים איתך לנומן, אם מישהו יתעניין. לא, סתם העלינו את זה אתמול. יש סוכנים שומרים, חנן מן בדרך, לא טוב לו בבאר שבע, ומכבי חיפה אטרקטיבית בשבילו, וזה אני כבר אומר לך, לא הוא יגיע. ולא אלי כהן יגיע אף פעם להאמין את מכבי, לא אלי כהן השריף, אלי כהן ששחיק במכבי חיפה, גם כן לעולם לא יגיע למכבי חיפה. אוקיי, תגיד, אני חייב לשאול אותך, מה דעתך הזה של אלי גוטמן נמצא פה היום? אלי גוטמן בסדר, תשמע, הוא בא, הוא מאמין, יש לו, הוא אימן עם קבלות. תשמע, כנראה שהנבחרת שלנו בזמנו לא הייתה מי יודע מה. לא הלך, בסדר, אז מה בזה צריך לשלול אותו מללכת לקבוצה? לא, בכלל לא, בכלל לא, בכלל לא. אני חושב שטוב שהוא יגיע למכבי חיפה. נכון, גם כן אומר טוב שזה מאמן עם ניסיון עם קבלות. עדיף על כל המאמנים הזרים האלה שהיו פה, כל אחד בא עם הצוות, בא עם זה. אני פחות התחברתי לכל הצוות העולם. לא מכיר את המנטליות של הישראלים, והישראלים לא מכירים את המנטליות שלהם. נכון. מנחם, מה אתה אומר יום שלישי נבחרת ישראל בסקוטלנד? תראה, אני מאוד מקווה שהם יעברו את המשחק הזה, אני מאוד מקווה, אני מחבק. כולנו מקווים, מה אתה אומר מקצועית, זה אפשרי? זה קשה, וזה. עכשיו לגבי הרכב, מי ישחק ולא ישחק. הביאו מאמן, הרצוג, הוא מקבל כל כך הרבה כסף שלו לבריאות. מעבר לכסף, אבל הוא גם הביא לפה, אתה יודע, שתי ניצחונות. פתאום יש נבחרת של נבחרת שכולם מחכים. מה אמרתי לך לפני שלושה שבועות שעליתי לשידור? טוב שהביאו מאמן מחול. שלא יצטרך לעמוד בלחצים של כל מיני סוכנים ומנהלי קבוצות ובעלי קבוצות. אגב, יש פה גם מאמנים שבאים מחול ונופלים תחת הלחץ של סוכנים. באים לראות, בסדר. בואו נקווה שבאמת בסופו של דבר הנבחרת תחזור עם תוצאה טובה, אני מקווה. גם אני מקווה שהנבחרת תחזור עם תוצאה טובה, ולגבי רן זהבי, הוא עכשיו יחליט של התקוס תחר, שייתן לו. למה? מצידי שהנבחרת תנצח חצי אפס, עם זהבי או בלי זהבי. זה מה שצריך, שהנבחרת תנצח. זה מה שרוצה, אני אומר עוד הפעם, לא אכפת שתן לי מישהו רוצה לשחק. הכי טוב שיש לך עכשיו, תן להם. ככה צריך לעשות. עכשיו, אם זה הולך לך טוב, עזוב, למה להחליט? בוא, לא ילך לך טוב. תראה, הבעיה היא שתומר פצוע, זה מה שאני מבין, הוא פצוע במפסע, אולי הוא גם לא יקשיר לסקוטלנד, הוא גם עושה כבר שלושה שבועות, תומר פצוע. יש מאמן שהוא יחליט. נכון. בוא נאחל לנבחרת בהצלחה, זה הכי חשוב. כשהיה בארץ שהוא שחקן גדול באמת, הגיע לאירופה, שם הוא נתקע. מי? רן זהבי. נתקע? חצי שנה באיטליה, חמישה חודשים. כן, בן אדם אבל עשה 20 גולים עונה, הוא נותן גולים בסינג. כן, עזוב, בארץ פה כולם בסדר. יוצאים החוץ, חוזרים עם הזנב בין הרגליים, למעט כמה שחקנים. מעט מאוד, נכון. כמו מנחם, אנחנו חייבים להמשיך. יש לנו כל כך הרבה מאזינים, אנחנו רוצים לתת מענה לכולם. תודה רבה לך. כל טוב. ביי. תודה, הוא אמר לי בסוף בסדר, הוא התבאס עליי. כן, איך הוא עושה את זה? בסדר, אתה צריך לעבור, אלא תעבור. התבאס עליי, אתה יודע מה מצחיק? זה שאנחנו נעבור לקובי, שכל ה... פוגשים אותי כל כך הרבה אנשים, שפגשו אותי לפני שלושה וארבעה חודשים, אמרו לי, בוא נה, איך אתה מדבר על ההולנדים? איך אתה לא מתבאש? איך אתה אומר בצורה כזו נחד משמעית? למה אתה אומר על הלך? למה אתה אומר על רוטן? אותם אנשים פוגשים אותי, איך צדקת? עכשיו, אתה לא מחפש להיות צודק, אבל זה רק צריך להראות. אנחנו לא רוצים להיות צודקים בדברים האלה. שאתה לא יושב פה להגיד משהו מאיזה אינטרס, ברור, מתוך, ברור. זה מה שאתה רואה לפי הדבעה את העין שלך, וכל אחד והראייה שלו, אבל אתה יודע, היום בבוקר פגשתי כל כך הרבה אנשים שאמרו לי טוב שהם הלכו, שלפני ארבעה חודשים ישבו איתי, מה אתה מלחמות, עושה? מלחמות, למה? אתה טובים, אומר, מתאימים. מכבי חיפה, אתה יודע, קפצו כמו איזה קפיצים, כן. אבל כל אחד והראייה שלו. מה קורה, קובי? בסדר גמור, תודה, מה שלומך? צויין, קובי, מה קורה? בסדר, שומע, אני דווקא חולק עליך, תקשיב, אני כן. אישית כן. אומר שהשיטה של ההולנדי הייתה טובה, אבל... אתה עדיין עם השיטה הטובה של ההולנדים, הם באים לי פה. למה אתה חושב? תן לי רגע. אני אגיד לך, השיטה שלו היא מצלחת טוב, אבל אתה צריך שחקן אירופי בשביל השיטה שלו, ולא שחקן ישראלי. איזה שיטה הייתה? תסביר לי. אני אגיד לך, להביא את הכדור להלאה, כאילו לקבוצה היריבה, ולשחק אצלהם שם. זה שיטה... קובי, להעביר את הכדור לקבוצה היריבה, זאת שיטת משחק? לא, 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 חכה, עזוב גוטמן. אני רוצה שתסביר לי איזה שיטה אהבת אצל ההולנדים. תקשיב, אני אגיד לך משהו. העובדה שמכבי חיפה, על הדקה 60, היא שלטה והגיעה להזדמנויות שיכלה לגמור את המשחק. בסדר? בסדר, החמצות זה חלק מהמשחק. יפה. אבל זה שאחרי הדקה 60, אתה רואה את השחקן הישראלי, אין לו כוח. אין לו כוח. אבל הוא בא לאמן בליגה הישראלית. אתה נמצא בליגה הישראלית. מה אתה רוצה? להביא חצי זרים? אתה לא יכול. אז למה הוא לא עבד על שיטה לחץ אזורי? למה צריך כאילו ללחוץ כל בן אדם? שהוא תופס את הכדור, עם שתיים, שלוש, תחן. וואלה, אני אגיד לך את האמת, אני בדרך כלל, אני לא מצליח להבין אותך.
אני אומר לך את האמת, אני לא מצליח להבין על איזה שיטה אתה מדבר, אני לא מצליח להבין מה שאתה אומר, זה לא קורה לי הרבה, אבל בואו ניתן לזה עוד הזדמנות, תסביר לי עוד פעם, למה אני לא אוהב לא להבין דברים, תסביר לי שוב, על איזה שיטה הולנדית אתה ראית שאני לא ראיתי? אני לא מתעסק פה הולנדי, אירופי. ברור, ברור, מה אתה ראית שאני לא ראיתי? תקשיב, אני אגיד לך משהו, זה שמכבי חיפה שולטת, אפילו בבאר שבע, עמדנו מולה טוב מאוד עמדנו מולה, קובי, קובי גבר, תגיד לי, במבחן התוצאה, במבחן התוצאה בסופו של דבר, בחזון של המועדון, בדרך של המועדון, מה אתה ראית? יפה, על זה אני רוצה להמשיך הלאה. אז רק אם תיתן לי כמה שניות, כי אני באמצע עבודה, אני חייב לזה. אתה, אני גם באמצע עבודה, אתה יודע, אז אני שמח שהתפנית, אבל תשכח שזה גם העבודה שלי היום, אני עובד. מה אתה חושב שאני משתעשע? אבל אתה יודע מה, אתה גדול, קובי. אני גם בעבודה, מה אתה חושב, איפה אני עכשיו בקייטנה? הילדים שלי לבד בבית, אתה יודע את זה? תשמע לי, אם אני... עזוב, עזוב רגע, בוא נלך לנבחרת, תן לנו זמן, תן לי משפט על הנבחרת. יום שלישי, משחק סופר חשוב, מה אתה אומר? אני אומר שנצליח, נעבור. הלוואי, קובי, איפה אתה עובד? איפה אתה עובד, קובי? זה הרגשי. אני אומר, אני אח של סופרסל, אחי. ואללה, קטעת תותח. קובי, תודה רבה לך, ופעם הבאה תיקח מהעבודה עוד רבע שעה, שיהיה לנו זמן לדבר. בסדר. תודה, קובי, אחלה יום, תודה, גבר. נהניתם אותי, תודה. בכיף, תמיד. אחלה, קובי. אבל אני עדיין לא הבנתי על איזה שיטה הוא מדבר. אני אומר לך את האמת. גם אם הוא אהב את השיטה, דיברנו הרבה פעמים גם על השיבוצים בתוך השיטה, הרי על האוואד. אתה יודע מה, עצור, עצור, עצור. הם לא פה, אז לא נדבר איתם. בדיוק, צודק. מספיק, תחלנו פה מספיק. חברים, פרסומות ואנחנו חוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. בחסות. אם אין לכם תביעות ביטוח בשלוש השנים האחרונות, הצטרפו ל-AIG ותקבלו 700 שקלים הנחה בביטוח המקיף לרכב. עם פרמיה של 2,300 שקלים בביטוח המקיף, כפוף לתנאי החברה. מאמי, רוצה לבוא איתי לשופינג? לא, אין לי כוח, הגב, הרגליים. מה, אתה ילד? חודש המבצעים של הצפון נמשך, והוא עד סוף החודש בלבד. ייכנסו עכשיו לאתר רדיו חיפה ותענו משף המבצעים שמחכים רק לכם. השבוע, מיניסו, ענקית העיצוב היפנית, נוחתת באופר גרנד קניון, ולכן יש הזדמנות לקחת מאיתנו כסף לקניות. האזינו לתוכניות רדיו חיפה, חכו לשיחה המפתיעה שלנו, וענו עם המשפט, מיניסו, ענקית העיצוב היפנית, נוחתת באופר גרנד קניון. בלי הלו, בלי שלום, פשוט מיניסו, ענקית העיצוב היפנית, נוחתת באופר גרנד קניון. עניתם כמו שצריך? הכסף שלכם. לא עניתם? הכסף בקופה יצטבר ויעבור לשעה הבאה. מיניסו, אופר גרנד קניון. הפתיחה ברביעי בשעה 6. תושבים יקרים, ישראל מתחברת. במסגרת המיזם הלאומי לחיבור קצוות הארץ, משרד התחבורה וחברת כביש חוצי ישראל גאים לבשר על הערכת כביש 6 בחלקו הצפוני מיוקנעם תל קשיש. הנסיעה כרוכה בתשלום לזכיין 6 חוצי צפון. למידע נוסף, חייגו כוכבית 6102. חברת כביש חוצי ישראל, מחברים את ישראל. רצינו לומר לכם תודה. בזכותכם, המשרגה זוכה שוב במקום הראשון כחברת הגז הטובה והמשתלמת על פי המבחן של המדינה. המשרגז. רק עד יום ראשון ועד הפריט האחרון, גם הנחת בלק פריידי וגם הנחת יום הולדת ברשת מחסני חשמל. זה מטורף. מה יש? מה קרה? יש פה השתלת שיניים מורכבת מאוד מאוד. השתלת השיניים שלך גורמת לכולם לצקצק? כנראה הגיע הזמן לפנות למרפאות דוקטור יגאל בלן, לעבור ברוגע השתלת שיניים מלאה גם במקרים מורכבים, ולהחזיר את החיוך לחיים. דוקטור יגאל בלן, 1-800-302-301. 1-800-302-301. דוקטור יגאל בלן. בעוד 24 שעות, מאות אלפי אנשים עומדים לקבל 50 שקלים מתנה. האם גם לכם מגיע? בשורה חדשה לנהגים. כביש 6 חוצה צפון החדש נפתח לתנועה. עושים מנוי חדש ומשלמים פחות. כוכבית 6-102. מגה ספורט, מגה ספורט, רשת הספורט של ישראל. דלתות בבית, בטוח לבריח. בלק פריידיי, כבר עכשיו, במחסני חשמל. מגה ספורט, מגה ספורט, רשת הספורט של ישראל. בערי דיווחי התנועה בכבישי צפון הארץ, עומסים ופקקים שבכלל לא קשורים אליך. במקום להתעקע בפקקים מיוקנעם עד סומך, נרשמים ללא עלות לשירות כבישי אגרה ביישומון אפליקציית פנגו, ונהנים מנסיעה חלקה בכביש 6 חוצה צפון החדש. פנגו. אמריקה, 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 אמריקה,
שרף לורן, אפל דל, JBL, דייסון, סמסונג. שופרסל מציגה עידן חדש בישראל, אתר אמריקן אוטלטס, המותגים של אמריקה במחירים של אמריקה עד פתח הבית שלכם. americanoutlets.com כפוף לתקנון. מפסיקים לממן סוכן, עוברים לביטוח 9 מיליון, גם חוסרים כסף וגם נהנים מ10% הנחה בביטוח מקיף לרכב. 03 9 מיליון. איי-די-איי חברה לביטוח. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, אנחנו כבר אוטוטו לקראת סיום, אנחנו עם המאזין האחרון שלנו להיום, אלן אילן. אלן, אלן, צהריים טובים. עובד מכבי נתניה. כן, גדלתי במועדון. מה? עובד, גדלתי במועדון. בנתניה. כן. אוקיי. עשינו קורס מאמנים, עובדים ביחד, אבל אתה יודע היום שאתה עובד בקורס מאמנים ואתה מרוויח 2,000 שקל, לא שווה לך להתעמד בכלל בענף הזה, אז יותר קל לעבוד בבית ספר כדורגל ומאשר להתעסק עם הילדים. רציתי להתעסק בעניין של זהבי ושמעתי קצת את הרקע. כן. ואנחנו יותר מדי מתעסקים בתפל, וכמו עכשיו שמסי נפצע ושבר את היד, זה היה תקופה של 3 שבועות בחוץ וברצלונה ניצחה. אז אני שואל פה את האנשים, מסי, אין לו מקום בברצלונה? ברור שיש לו. אז איפה רן זהבי בנבחרת? כאילו יש הרבה שחקנים בנבחרת שאני לא חושב שיכולים לבוש את המדים לפני רן זהבי, עם כל מה שהוא עשה. ויש שחקנים בעבר הרחוק שלנו בנבחרת שעשו דברים הרבה יותר גרועים מאשר לזרוק את סרט הקפטן. תקופת שלמה שרף עם סדרת הנערות ליווי אז בבית מלון, תאמין לי שזה דבר הרבה יותר גרוע. מה שרבוק יצרת הקפטן. תראה, אני באתי דעתי על העניין הזה, אני חושב שרן זהבי עשה טעות, התנצל, ופה זה צריך להיגמר. אני כל הזמן אומר שמקומו בנבחרת, הוא שחקן גדול, אחד השחקנים הגדולים שגדלו בכדורגל הישראלי, אני מאוד מעריך אותו, אני חושב שהוא צריך להיות בנבחרת, וצריך לפתוח בנבחרת. עכשיו יש לי שאלה אחרת. אם חלילה, וזהבי לא ישחק, ונימד ונפסיד, מה יגידו זהבי היה חסר? עכשיו, אם זהבי לא ישחק והנבחרת תנצח, יגידו, וואו, זה מאמן קוסם. קודם כל, ככה זה הולך, אבל אני, אילן, אנחנו חייבים להתקדם, אני מבין את מה שאתה אומר, אני אמרתי גם מקודם, אני לא אהבתי שאחרי שנצחו בלי זהבי, אמרו, לא צריך אותו יותר, אני לא אוהב את הקיצוניות הזו, דעתי ברורה, הבנתי גם את דעתך, אני חושב שהוא צריך להיות בנבחרת, ואני מקווה שביום שלישי הוא יעשה... תנו לו את הקרדיט, בואו ניתן לו לעבוד. בסדר גמור. אני מתושל את דעתי, כן. אייל ברקוביץ' חד וחלק צריך לאמן את הנבחרת, אם הוא לא יצליח, אם ארץ הוא בא אחריו. קיבלנו, אילן, תודה רבה לך. תודה לכם, ביי ביי. ביי אילן, מה קורה? צהריים טובים. אה, כאילו תציג אותי. תגיד צהריים טובים, לא, שאנשים לא הבינו את המפרד. כי אמרו לי שאתה לא מגיע. מי אמר שלא מגיע? שוב? אמרו לי שאתה לא מגיע. למה? לא ראו אותך, לא ראו אותך. ואז חדרת פנימה. לפחות לפה אתה חודר. אני... אל תגרור אותי למקומות לא טובים, אתה אל תתערב. תשמע, אילן, אל תתערב, אסון, אם ערן זהבי לא ישחק, וכאילו באתי להגיד לו, רגע, מה קרה? מה? אני מבחרת אתה לפני, וגם תהיה אחרי רן זהבי, הוא אחלה שחקן, הכל טוב אחר. לא, ברור, אבל לא, הדיון שלנו היה היום, התעסקנו בדבר הזה, אז הוא עלה בהתאם לדיון שהיה פה. אם לא ישחק, יגידו בגלל לא הפסדנו, כן ישחק בגלל לא ניצחנו. לא צריך להגזים. הוא שחקן חשוב, מוערך, טוב, אבל... לא, הדיון שהיה אם הוא כן ישחק או לא ישחק, אז הוא הביע את דעתו. בסדר גמור, מה קורה? בסדר גמור. זה כיף שחדרת פנימה. כן. יפה, אני אוהב את זה. הצטרפתי אליך, למקום באותה נמצא. למקום באותה כבר חדור. רצוי, כי באיזשהו מקום, אתה יודע, מה עושים? מה עביר? הוא מסמן לך הצלצול. אה, הצלצול, הצלצול. אני ככה לא הבנתי. כאילו מוצא כתס צהון. דברים פה לא ברורים. הפעמון, זה אולי שם חדש לא הבנתי. אמרתי, מה אני עושה לא בסדר? טוב, יאללה, בואו, דואב. מיניסו, ענקית הייצור היפנית נוחתת בראש הגרנד קליו. אתה יודע, נשמע, מה? מול שמעתי אותך עם פלוטקה, אמרת, תגיד לי מיניסו בגרמנית. איך אומרים? לא, כי יצא לו בצרפתית. מיניסו, יצא לו כזה צרפתית. עם כל הגודל שלו, הוא ילדה כזו. הוא לא ילדה. הוא לא ילדה, בטח שהוא לא ילדה, כן. הוא החברה שלך הקטנה. הוא לא ילדה, הוא לא חברה שלי. בסדר, כן. איי, איי, טוב. מיניסו. היום הפתיחה. זה גזור, אני אומר. היום בשעה 5 הפתיחה. אופה, לא בשש? אמרת בשש כל השבוע. הקדימו ל5 בגלל הביקוש וה... אה, הבנתי, לא יכולים לחכות. מאז שהוא התחיל להגיד מיניסו, עלה, המנה עלתה. איך אני אומר? מיניסו, לא, איך זה? שמע, הוא נשמע. טוב, שרון, קליש, ארינג,
מיד מחייגת לאחד או אחד, אחד או אחת. אולי אחת, אולי אחד. אחד או אחד. מאזין או מאזינה, מי שיעלה בגורל, מי שסימס מיניסו במהלך השעה ויענה במשפט, מיניסו, ענקית העיצוב היפנית הנוחתת באופר גרנד קניון, יזכה, בוא תזכה, ב-300 שקלים לקניות בחנות, זה הרבה כסף. 300 זה לא רע. זה מגדר. מכובד. אז שיהיה בהצלחה, מה אתה אומר, גבר, אישה? אישה. אישה. תענה או לא תענה? אישה של אישה. אני אומר לא עונים. לא עונים? לא. מניסו ענקית היצור הנפנית נוחתת באופר גרנד קניון. אופה! אופה! בבקשה. אבל אני יכול להגיד לך משהו, לא היה לי ספק, כי אנחנו 100% ההזנה. אין תושב חיפה, ויותר רחוק מחיפה שלא יושב. תושב אקו. אופה! רגע, אבל אתה יודע למה אני אומר את זה? סוף התוכנית העלאה. עלה עם הנשמה, ביתר, ביתר, לא ירוק, ביתר. יאללה, ביתר. אהו, עדי ביתר אוהבים את מניסו. אבל קאטה, אני מכבד אותך, אתה אגדה, זה כבוד גדול. לדבר איתך באמת, וגם בן פורט שדומה לדיאגו קוסטה. יפה. תודה. יפה, ודולב זה הרוטב. דולב, כן, דולב נכנס ברבע לשלוש ועושה אש ופלגן. כן, הוא חדר לאולפן. איך השם? אושר, אושר. איזה אושר. 300 שקל. כמה אושר, איזה אושר. אושר, 300 שקלים, תניע ותגיע למיניסו בגרנד קניון. תודה רבה. צ'יק צ'ק מעכו, ואתה תהנה מייח למוצרים, שיהיה לך בכיף. תודה רבה שאתה מאזין, ושסימסת וענית. כן. ביי, אושר. תודה, אושר. ביי. אז זהו, היום בשעה 5 זה קורה. מיניסו. מיניסו. אני חושב שרק אצלנו זוכים. כי באמת אצלנו כולם דרוכים. איפה עוד זכו? תשמע, זה מ-10 בבוקר עד 6 בערב. אתה יודע, שעות תוכניות. זוכים. רק אצלנו זוכים. זוכים, זוכים, זוכים. רק אצלנו. למה זה? מעטוקי, אם תרד לשם היום ב-5 תוכל למצוא טיפוח ויופי, תיקים ואופנה, מוצרי נוי, כלי בית, צעצועים, עצור, אני רוצה שתגיד לי האזנה 100%. האזנה צי, כל יום ב-2 האזנה צי. איזה כיף, סוף סוף ישמעו ממך קצת תמימים. נקווה שיקח גם מה? דבר? יישאר, יימשך, אתה יודע. אני אספקטי, אני על פי הכתבות בוואן, אני לא יודע עד מתי נתגמו בן עם הידיים, אולי בקרוב זרים חדשים. הדבקתי את שתיכם, את שניכם. אנחנו השארנו פה את בן חדשות, עניינים. בן פורט ב-2 זה אש, תדע לך, נדבר על הבובה, השבובה, גם האזנת צי. טוב, מחר יום חמישי. רגע, אנחנו עושים תוכנית מחר? כן. מה הוחלט? עושים. כן, מחר נסיים את השבוע. תקשיב, יניב, אנחנו תמיד, אבל תמיד נמצא על מה ועם מי לדבר. ברור. ועדיין לא צריכה להיות בעיה בכלל. לא צריכה להיות בעיה. נכון שאין מכבי הפועל, אבל יש מחר נבחרת. יש לי כמה אייטמים מעניינים למחר. גם לי יש, כמו למשל האייטם המרכזי למחר. ש? שמתמול ככה, גם קודם דיבר על זה עכשיו האוהד הקודם, שאומר, הוא הזכיר לי את זה, שאומר, אנחנו לא בימים של שלמה שרף ופרשת הנערות. אוקיי. נערות יבוי שלהם. מה אתה רוצה, אייטם נערות? לא, אבל זה היום לפני 19 שנה. הפרשה הזו. אני חושב שזה קטם, אני לא יודע, אני לא רוצה לדבר. אני הייתי רוצה לשמוע דעתך ו... לא רוצה לדבר. איך אתה רואה את הדברים האלה? קטם הכדורגל הישראלי. עזוב, יותר חשוב, ליברמן. למה אתה רוצה לחדול לתוך האייטם הזה? אני לא, האייטם הזה לא מעניין אותי. אתה לא רוצה לחדול לאייטם הזה? אני קטם הכדורגל הישראלי, אני לא רוצה לדבר עליו. הבנתי, אוקיי. למה עד שהשחקן סוף סוף יצאו גברים? אתה אל תתערב איפה שלא צריך. תגיד, עולה, לא רוצה, צריך לסיים עוד שנייה. מה אתה אומר על ליברמן? חשוב לי לשמוע את דעתך. על ליברמן? כן, מה את ההתפטרות הזו בזה? מה אתה אומר? אני חושב שהוא עושה את המהלך הנכון. אני חושב שגם אתה, לצורך העניין, אם היית עובד באיזשהו מקום, ולא היית יכול להביא, היית מרגיש את הכבול, ולא עושה מה שאתה רוצה, ולא היית יכול להביא את עצמך לידי ביטוי, והיית סוג של בובה, היית כאן והולך, לא? נכון, תגיד, הרבה אומרים שביבי צריך לסיים אחרי מה שקרה, אבל אני לא רואה מישהו אחר שיכול לקחת את זה. לא רואה. אתה מסתכל לשמאל, אין אף אחד. איילת שקד, אני הולך עליה. למה? בגלל מה? בגלל הלוק? לא. לא. לא בגלל הלוק. ורק. זה מה שאתה חושב, תראה לך, זה מאוד שטחי להגיד לי דבר כזה. נכון, זה מעליב. כן, כי שתיכם שטחי. אני סתם שאלתי, אבל הוא אמר את זה, אני שאלתי, הוא אמר. זה גם מעליב, זה גם שטחי, אבל אתם יכולים שניכם לקפוץ לי. אני חושב ש... שמה? אתה יודע למה אני אמרתי את זה? אני חושב שהיא יכולה להתאים בבוא מן הימים, לא יודעים עכשיו. גם כחלון, לא יודעים היום, אבל... הגענו לשעת השין, למה נעשה לי את זה באוזן? עוד שנייה, לא נורא, מה? אז פחות שיר אחד. פחות שיר אחד. רגע, אתה רוצה פוליטיקה? מחר פוליטיקה. אתה יודע מה, מחר עושים דיון פוליטי. יאללה. כן? יאללה. תהיה פה מההתחלה? אני איתך. אני איתך באיזשהו... רגע, למה הוא לא שם את השיר שביקשתי? כן, זמן. אז מה? אז פחות שיר אצל פוטר. אני אשיר לך. ולפעמים, החגיגה נגמרת. ביקשתי של יורם גאון, תשיר רוזה, תשיר לי בבקשה. רוזה, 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 עולה, עולה, אני... יאללה, מגה מיקס. תגש מחר. מחר בשבילתיים. מגה מיקס, המסיבה הכי טובה ברדיו. עם דולב נשלי, סומו שיקו פלוקטר.